3 מקומות בילוי בקריית ים שכדאי לכם לבקר בהם כבר השנה. סצנת הבילוי של קריית ים היא עדות לנוף האורבני המתפתח שלה תוך שמירה על מהותה התרבותית. הטיילת של קריית ים היא שילוב מענג של יופי טבעי ובילוי. ככל שהיום מתקדם, הטיילת הופכת ממקום סלב למרכז תוסס בערב. מוזיקאי רחוב נותנים את הטון עם מנגינותיהם מלאות הנשמה, ואיך אפשר שלא לדבר על דוכני האוכל שמציעים מגוון עצום של מאכלים מקומיים ובינלאומיים. פארק איינשטיין הוא לא הפארק העירוני הממוצע שאם חושבים עליו, החל ממיני גולף וטיפוס צוקים ועד לסירות משוטים באגם העצום שלו. כבר היום קריית ים הוא אחת האטרקציות המוערכות של העיר ומציע חוויית ים עמוקה ייחודית מבלי שתצטרכו לצלול לים באופן פיזי. מקומות פופולריים כמו היכל התרבות רואים לעתים קרובות עלייה במספר המבקרים, במיוחד עבור. תוך כדי הטיולים בעיר, תזכרו לכבד את התרבות, הסביבה והנורמות המקומיות. בין אם אתם חובבי ריגושים, חובבי טבע או באמצע, אתרי הבילוי המגוונים של קריית ים יעניקו לכם חוויות מענות במיוחד.